פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חיי שרה שנת תשע"ט, פותחת הפרשה והיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. בתם הצרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. השאלה הראשונה ששואלים רוב המפרשים על הפרשה, כיצד הגיע שרה אימנו לחברון? הרי קראנו בסוף הפרשה הקודמת שבסיום העקידה חזר אברהם אבינו לבאר שבע, והיות ואברהם אבינו חזר לבאר שבע, הייתה גם שרה אימנו אמורה להיות בבאר שבע. אז כיצד אומרת התורה ותם הצרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען? איך היא הגיעה לחברון? זו השאלה הראשונה ששואלים רבים מהמפרשים. ידועה תשובת השח, השח השפתי כהן, כבר הזכרנו את זה בעבר, כותב ששרה אימנו הלכה לשאול את אותם 3 ענקים שהיו בחברון. אחד קוראים לו אחימן, השני קוראים לו שישי, ואחד קוראים לו תלמי. הם היו ענקים. היא הלכה לשאול אותם אם הם רואים את אברהם אבינו, והם אמרו לה שכן, הם רואים את אברהם אבינו לקח את הבן שלהם יצחק ושם אותו על המזבח. וכששמעו את זה, שמע את זה, פרחה נשמתה, כך מופיע בשחל התורה. אמנם כולנו מכירים את דברי המדרש שהשטן אמר לה את זה, כך מביא גם רש"י, שאמר לה, השטן כעס על זה שלא עלה בידו לעצור את העקידה. אז מה הוא עשה? אומר המדרש, הוא בא ואמר לה על העקידה שנזדמם נא לשחיטה, וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. אלה הדברים שכתובים בדברי המדרש בהרחבה גדולה. אבל השח אומר שהיא הלכה לחברון כדי לשאול את אחימן ששי ותלמי. הברבנל כותב דבר חידוש, ששרה אימנו הלכה לקנות את מערת המכפלה מידיו של עפרון. שרה אימנו הלכה מבאר שבע לחברון כדי לרכוש את מערת המכפלה. למה היא לא שלחה? למה אברהם לא הלך לעשות את זה? תודה. אומר אברבנאל, כדי שלא יתגאה עפרון בראותו כי אברהם אבינו מבקש לקנותה. באותו רגע שאברהם אבינו, שהיה ידוע בתור נשיא, בתור מלך, עוד אחרי מלחמת ארבעת המלכים, כתוב שכולם התכנסו למקום שנקרא עמק שווה, הוא עמק המלך, ושם התאספו כולם ביחד, המליכו אותו למלך. והיות והמליכו אותו למלך, כשיבוא אברהם אבינו לרכוש את מערת המכפלה, זה יביא את עפרון לידי גאווה. אז לכן היא הלכה לקנות את מערת המכפלה, ובבוהה מבאר שבע לחברון, שם היא מתה. כך כותב אברבנאל, דבר חידוש, שהיא באה מבאר שבע לחברון כדי לרכוש את מערת המכפלה. התולדות יצחק, לרבי יצחק קארו כותב, שהקדוש ברוך הוא הביא אותה לחברון, כיוון שבאר שבע באותו זמן הייתה בשליטה של ארץ פלישתים, ואילו חברון היא ארץ כנען, והקדוש ברוך הוא רצה ששרה אימנו תסתלק בארץ כנען ולא בארץ פלישתים. ולכן אומרת התורה, בתם הצרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען. זאת אומרת שהיא באה
בכוונת מכוון דווקא לארץ כנען ולא ארץ פלישתים. דבר נוסף אומר התולדות יצחק, שאם היא הייתה מתה בבאר שבע בארץ פלישתים, אי אפשר היה לקבור אותה במערת המכפלה, כי אנשי חברון לא היו נותנים לקבור מישהו שבא מבאר שבע לחברון, והקדוש ברוך הוא לא רצה שתהיה בעיה, כיוון שאחד שמת בבאר שבע לא ייתנו לו להיכנס לחברון. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? סיבב את זה ששרה אמנו תגיע מבאר שבע לחברון. אלה הדברים שמופיע בדברי התולדות יצחק. ישנה תשובה ידועה מאוד, וכנראה זאת תשובה אמיתית. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת במסכת סוכה בדף נון ג', ששם מלמד אותנו הגמרא שהקדוש ברוך הוא מוביל את האדם אל המקום שבו הוא צריך להסתלק מן העולם. ושאתה שואל איך הוא הגיע לשם, מה הוא מחפש שם, למה הוא מת שם, זאת לא שאלה, כי הקדוש ברוך הוא כיוון אותו לשם. איפה זה מופיע? זו גמרא במסכת סוכה בדף נון ג'. מספרת הגמרא ששלמה המלך ראה את מלאך המוות כשהוא עצוב. הוא ראה את מלאך המוות שהוא נמצא בעיצבון. שאל אותו שלמה המלך, למה אתה עצוב? אמר לו, באתי לקחת את הנשמה של שני סופרי המלך, שני סופרים של שלמה המלך, אחד קראו לו אלי חורף ולשני קראו אחיה, ואני לא מצליח לקחת את הנשמה שלהם. למה? כי הם לא נמצאים במקום שבו הם צריכים למות. למשל, נקבע עליהם שימותו, אני יודע איפה, באיטליה, ונמצאים בכלל בשוויץ. נו, איך אני אביא אותם עכשיו? והיות ואני צריך לקחת אותם, הם נמצאים פה, אני לא יכול לקחת את נשמתם. בקיצור, שמע מזה שלמה המלך, ניגש לשניים מהסופרים שלו, אלי חורף ואחיה, ואמר, לא אמר להם שרוצים להרוג אותם, לא אמר שום דבר, אמר להם, רבותיי, תברחו מהר, לכו למקום שנקרא לוז. לוז, כידוע לכולם, זה מקום ששם לא מתים. הלך ללוז, בכניסה לעיר לוז, תפס אותם, הלך המוות והרג אותם. כך כתוב בגמרא. למחרת רואה אותו שלמה המלך את מלאך המוות, ומלאך המוות צוחק. שואל אותו, מה אתה צוחק? הוא אומר לו, אני צוחק מסיבה פשוטה, סיפרתי לך אתמול שאני לא יודע איך להרוג את אלי חורף ואחיה, כי הם לא נמצאים במקום ששם נגזר עליהם למות. נו, ואחרי זה אתה בא, אתה אומר להם שילכו ללוז. הקדוש ברוך הוא אמר לי שאני ארוג אותם בכניסה ללוז. אז אתה שלחת אותם, ואיך שבאו לכניסה ללוז, הרגתי אותם. אמר שלמה המלך, רגלוי דברנש אינון ערבים בי. פירוש הדבר, הרגליים של הבן אדם מביאים אותו למקום שבו הוא צריך להסתלק מן העולם. ולכן, שרה אמנו הסתלקה בחברון, כי זה המקום ששם שהייתה צריכה להסתלק מן העולם. עד כאן הדברים שמופיע בגמרא במסכת סוכה דף נון ג'. אנחנו רוצים היום לעסוק בשאלה שבעזרת השם נרחיב בה ונמשיך בה במה שדיברנו בשבוע שעבר בעזרת השם, ונחבר אותה גם לפרשת השבוע של שבת זו. אומרת התורה בפרשת השבוע, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שואלים חז"ל, למה התורה צריכה לומר ויבוא אברהם? היה צריך לכתוב, ותם הצרה בקריית ארבע יחבום בארץ כנען, ויספוד אברהם לשרה, ויבכה. מה משנה הפרט הזה של ויבוא אברהם? מה צריך את המילה ויבוא? המילה ויבוא לכאורה היא מילה מיותרת, אתה לא צריך אותה. מה התשובה לכך? התשובה לכך, ראיתי בספר שנקרא אוזניים לתורה. רש"י כותב, ויובוי, אומר רש"י, מהיכן בא? אומר רש"י, מבאר שבע. במדרש כתוב, ויובוי אברהם, מהיכן בא? מקבורתו של תרח.
שואל המדרש, ועלו קבורתו של תרח קדמה למיטתה של שרה בית שנים, שנתיים קודם נשתלה כבר תרח. מה שייך לומר שהוא חזר מקבורתו של תרח? אלא, אומרת המדרש, אלא מהיכן בא? מהר המוריה. הדבר ראשון, פלא גדול שהמדרש אומר מהיכן הוא בא מקבורתו של תרח, ועכשיו אומר המדרש מהיכן בא? מהר המוריה. ורשי כותב מהיכן בא? מבאר שבע. מה אלה כל שלושת הפרטים האלה? אז מבאר שבע והר המוריה זה לא קשה. למה זה לא קשה? כי אברהם חזר מהר המוריה לבאר שבע, הוא ראה ששרה לא נמצאת, אז הוא הלך לחברון. זה פחות קשה. אבל איך אתה, היה כתוב על המקרר שהיא הלכה לחברון. אז הוא הלך לחברון. אבל דבר אחד לא ברור, מה נכנס כאן קבורתו של תרח? מה נכנס פה עכשיו קבורתו של תרח? אומר האוזניים לתורה, פירוש מאוד יפה. אברהם אבינו הגיע לחברון, שם אנשים לא מכירים את שרה אמנו. אף אחד לא יודע מי זו שרה, הם גרים בבאר שבע. אברהם אבינו עומד להספיד, אף אחד לא יודע מי זאת בכלל. מה הוא יגיד עליה? אומר אברהם אבינו, רבותיי, אתם יודעים מאיפה אני בא? ויובו יברום, זה היה הספד. תדעו מאיפה אני בא, אז תבינו מי זה האישה הזאת. למה? כי האישה הזאת, המקור שלה הוא מהבית של תרח. למה המקור שלה הבית של תרח? הרי אבא שלה לא היה תרח. מי היה אבא שלה? הרן. אז למה אתה אומר שהמקור שלה מתרח? אומר הספר אוזניים לתורה, הרי תהרן מת. כתוב, הים התרן על פני תרח אביו. למה הוא מת? כי נמרוד זרק אותו לתוך כבשן האש, אז הוא מת. איפה גדלה שרה אמנו אחרי שאבא שלה מת? גדלה אצל תרח, אז היא גדלה שמה. אז אותו בית ששם מגדלים צלמים, אותו בית שבנו צלמים, שם גדלה גם שרה אמנו. זה הבית שלה, שם היא גדלה. ויות ושם היא גדלה, אז היא ירשה את כל המושגים האלה של עבודה זרה שאברהם אבינו גדל עליהם. אבל יש כאן עוד מעלה. אברהם אבינו שהתנגד לעבודה זרה, מה עשו איתו? זרקו אותו לתוך כבשן האש. איך הגיע לזרוק את אברהם אבינו לתוך כבשן האש? מי מסר אותו לידיים של נמרוד? אבא שלו, תרח עשה את זה. הוא בא לנמרוד ואמר, קח את הבן שלי, שבר סלמים, וזרק אותו תוך כבשן האש. אז האבא הזה, תרח, היה שהיד של עבודה זרה. לא סתם עובד עבודה זרה, שהיד של עבודה זרה. במקום הזה גדלה גם שרה אמנו. אומר אברהם אבינו, תראו מאיפה היא הגיעה ותראו לאיפה היא הולכת. היא הצליחה לגדל בן כמו יצחק אבינו, שמוכן למות על קידוש השם. לא רק שהוא מוכן למות על קידוש השם, אלא הוא מוכן שאני אקשור אותו חזק חזק, כמו שכתוב בחזל, אמר יצחק אבינו לאבא שלו, כפות אותי חזק. למה כפות אותי חזק? מה הסיבה? היות ואני בן 37, אני יכול להשתולל, אז בבקשה, תקשור אותי חזק, כדי שהגוף שלי לא ישתולל. אומר אברהם אבינו, אתם מבינים מאיפה אני בא עכשיו? ויובו אברום, איפה אני בא? אני בא מהר המוריה, מהמקום הזה שבו יצחק אבינו נעקד על גבי המזבח. וזה היה המעלה הגדולה של אברהם אבינו. זה המעלה הגדולה של יצחק אבינו. אומר אברהם אבינו, אתם יודעים איפה אני בא עכשיו? מהר המוריה, הבן שלה הסכים להעקד על גבי המזבח. כשאתה רואה בן שגדל בצורה הזאת, מאיפה? מאיפה היכולת שלו להתמודד עם דבר כזה? אתם יודעים מאיפה? מהאישה הזאת ששוכבת כאן. אז ההספד הגדול של אברום הובינו מה היה? ויובו יברום, אתם יודעים מאיפה אני בא? אני בא עכשיו מהקידה, ובאותו רגע שהוא בא מהקידה, זה השבח הכי גדול שאפשר לומר על שרה אמנו. אומר הספר אוזניים לתורה, לכן באותו חד המחתה, אומר המדרש, אתה יודע מהיכן בא? מקבורתו של תרח. לא הפשט הוא שתרח מת עכשיו, רק שבמעשה הזה של העקידה קברו גם את התורה של תרח, שתרח לקח את הבן שלו בשביל מה? לשחוט אותו לעבודה זרה, לשרוף אותו בשביל עבודה זרה. עכשיו הגיע הבן הזה של אברום אבינו, שהיה מוכן למות על קידוש השם. אז במעשה הזה לא רק מעשה של העקידה, אלא במעשה הזה גם נקבר
כל התוירו של תרח. אז זה מה שנקרא מקבורתו של תרח. גם את תרח קברו במעשה העקדה. את כל האבויד הסלילים של תרח קברו. אז זה פירוש הדבר. ויובו יברו מאחן בה, רשי כותב מבאר שבע, המדרש אומר מקבורתו של תרח, ודבר נוסף מהר המוריה. בא הספר אוזניים לתורה על אותו קו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברוי. בא הספר אוזניים לתורה על אותו קו ושואל שאלה מאוד פשוטה, למה היה צריך להפחיד את שרה עמנו על ידי מעשה העקידה? חז"ל הקדושים אומרים שזה שכתוב בתורה והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה, משמע שהיא השלימה את ימיה ושנותיה. חז"ל במדרש כותב על שרה עמנו, יודע השם ימי תמימים. שרה עמנו השלימה את השנים שלה, זה השנים שלה, זה לא שהיא מתה קודם זמנה. היא חייתה בדיוק 127 שנים, כמו שנגזר עליה מראשיתה. שואל הספר אוזניים לתורה, אז למה צריך להרוג אותה בצורה הזאת? שתלך לישון ולא תקום בבוקר. למה צריך סיפור עם הקידה, ואחרי זה סיפור שפרחה נשמתה כתוצאה מהקידה, היא הולכת לחברון לשאול את החימן ששאל ותלמיש, תלך לישון בבאר שבע על המיטה, לא תרגיש טוב, ייקחו אותה לבית חולים, ושם תצא נשמתה בתארה. למה זה צריך לעשות בצורה כזאת של עשיית מעשה של הפחדה, שמספרים לה שאברהם אבינו לקח אותו והקריב אותו על המזבח, וכמעט שלא נשחת פרחה נשמתה. אומר הספר אוזניים לתורה, דבר נפלא מאוד. הוא מוסיף על זה שאלה נוספת, ישנה גמרא בסוף מסכת קידושין, דף פי א', שהשטן רצה להחתיא את רבי מאיר ואת רבי עקיבא. למה דווקא את שניהם? כי רבי מאיר ורבי עקיבא, שניהם, היו צוחקים על עוברי עבירה. איך אתה לא מתמודד עם זה? מה קרה? יש לך יצר רע, אתה לא יכול להתמודד עם היצר הרע. הם היו לועגים לעוברי עבירה. ויוזם הם היו לועגים לעוברי עבירה, החליט השטן להחתיא אותם. אומרת הגמרא, הוא בא בדמות אחת וניסה להחתיא את רבי מאיר. וכמעט שעלה בידו, אמר לו השטן, אם לא שמכריזים עליך בשמיים, היזהרו ברבי מאיר ובתורתו, הייתי הורג אותך ועושה את דמך לשני חלקים. כך הוא אמר לרבי מאיר. אותו סיפור היה גם עם רבי עקיבא, אותו דבר. אמר רבי עקיבא, גם כן ניסה להחתיא אותו בדבר עבירה, אמר לו לרבי עקיבא, אם לא שמכריזים עליך בשמיים, היזהרו ברבי עקיבא ותורתו, הייתי הורג אותך ועושה את דמך לשני חלקים. ככה מביאה שם הגמרא. שואל הספר אוזניים לתורה, אם הוא מפחד מרבי עקיבא ומפחד מרבי מאיר, איך הוא לא מפחד משרה אמנו, האמא הראשונה, לבוא לספר לה כזה סיפור? ואז הוא אומר תשובה יפהפייה. הוא אומר דבר נפלא, ידוע לכולם, אנחנו נקרא את זה בעזרת השם עוד כמה שבתות, בשעה שבא המלאך להילחם עם יעקב אבינו, אומרת התורה, ויער כי לא יכול לו. אומר שם רבן עובדיה ספורנו, למה לא יכל לו המלאך? כותב רבן עובדיה ספורנו, לרוב דבקותו תמיד בכל התברך, במחשבה ובדיבור, לא הצליח המלאך לנתק אותו מהקדוש ברוך הוא. אחד שדבוק כל הזמן בקדוש ברוך הוא, אי אפשר לגעת בו. למה? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, אם אתה דבוק בקדוש ברוך הוא, אי אפשר לעשות לך שום דבר. ולכן, אומר הספר אוזניים לתורה, שרה אמנו כל הזמן הייתה דבוקה בקדוש ברוך הוא. אז השטן צריך לנתק אותה. מה עושים שצריכים לנתק? אז למדנו כבר בגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, ששאל דוד המלך את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תגיד לי מתי אני מסתלק מן העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא מודיע לאף אחד מתי הוא מסתלק מן העולם, זה יש מה שנקרא אלמנט ההפתעה. אנחנו לא נותנים לאף אחד הודעה לפני ניתוק. זה בחברת חשמל. פה לא מודיעים לאף אחד מתי מסתלק מן העולם, שמגיע מזנו, לכן כתוב בחז"ל. אדם צריך להתכונן בכל יום לרגע שבו הוא עתיד להסתלק מן העולם. אמר לו דוד המלך, אם אתה לא רוצה להגיד לי באיזה יום בשנה, תגיד לי רק באיזה יום בשבוע. זה מה שאני מבקש לדעת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה יהיה בשבת.
דוד המלך אומר את הגמרא, לא פסיק פומה מגירסה, כל השבת ישב ועסק בתורה, ולא הפסיק רגע אחד ללמוד. נו, השטן הגיע זמנו של דוד המלך להסתלק מן העולם, ועל פי מה שכתוב בתוספות, היום שבו הסתלק דוד המלך מן העולם היה חג השבועות, כך כותב תוספות. אז אם ככה הגיע זמנו להסתלק מן העולם, והוא יושב ועוסק בתורה כל הזמן. נו, מה עושים? איך מנתקים אותו מהלימוד? מה אומרת הגמרא? מה הוא עשה? עלה השטן לאילן והתחיל לנענע את האילנות. אבי בחיש באילנה, נענע את האילן. היות והוא נענע את האילן הלוך וחזור, קם דוד המלך ממקומו, עלה על הסולם לראות מי זה שנמצא בחגינה, מי זה שמנענע את העצים, ואז שהוא עלה על הסולם, אומרת הגמרא, נשברה שליבה אחת בסולם, והיות ונשברה שליבה אחת בסולם, נפל דוד המלך על המפרקת שלו ומת. אומר הספר אוזניים לתורה, ראית שכדי לנתק את דוד המלך, כדי להביא אותו למוות, אתה חייב לנתק אותו מהגמרא, לנתק אותו מהקדוש ברוך הוא. אותו דבר מופיע בגמרא, במסכת מועד קטן בדף כ"ח. רב חיסדא, הגיע זמנו להסתלק מן העולם, במלאך המוות לא יכל לבוא אצלו לעשות שליחותו, אומרת הגמרא, כי תמיד היה עוסק בתורה ולא פסק מללמוד. הלך המלאך, אומרת הגמרא, וישב על עמוד של ארז, שהיה סמוך לבית מדרשו של רב חיסדא, ונשבר הארז. הוא פסק רב חיסדא מללמוד מחמת כל הארץ שנשבר, ויכל מלאך המוות להתגבר עליו. אומרת הגמרא, איש תקרבחיה מגירסי ונח נפשי. באותו רגע שהוא הפסיק ללמוד, אז הוא לקח אותו מהעולם הזה. אומר האוזניים לתורה, שרה אמנו הייתה דבוקה בקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה. השטן לא יכל להגיע אליה, לא יכל לגעת בה. נו, אז איך לוקחים אותה? יש רק דרך אחת, צריכים לנתק לה את המחשבה רגע אחד מהקדוש ברוך הוא. באותו רגע שהוא אמר לה שהבן שלה נשחט, באותו רגע פרחה נשמתה, כי הוא הצליח להתנתק אותה מרגע אחד של דביקות בקדוש ברוך הוא. כך אומר אוזניים לתורה, רעיון מאוד יפה. אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל לעסוק בענייני רכישת מערת המכפלה. אברהם אבינו פונה אל תושבי בני חת, אנשי חברון, ובקש מהם בקשה, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, והקברה מתי מלפני. רבותיי, למי שזוכר, הזכרנו את זה כבר בשבוע שעבר, וכבר קודם לכן הזכרנו את דברי המדרש, פרקי דרבי אליעזר, פרק למדבב, שבשעה שאברהם אבינו עסק בהכנסת האורחים, והכניס לביתו שלושה מלאכים שנדמו לו כערבים, ועשה איתם חסד בל יתואר, לקח שלושה פרים, שחט אותם כדי לתת לכל אחד שלוש לשונות בחרדל. הזכרנו בשבוע שעבר שזה הטבה בלי גבול ובלי שיעור, לקחת פר שלם כדי להוציא מלו לשון. באים שלושה ערבים, תיתן להם מה שהערבים אוכלים. מה הערבים אוכלים? תן להם פיטה עם חומוס, עם שיפקיה של פלפלים חריפים, תן להם מזה ארגז ושלום על ישראל. מה צריך לתת להם לשון בחרדל? פרוצדורה שלמה. ההטבה של אברהם אבינו לא ניתנת להשגה בכלל, אי אפשר להבין עד כמה אברהם אבינו מיטיב. שני פרים שחט ישמעאל, ואת הפר השלישי אברהם הכין אותו, ואז הפר ברח. הפר ברח, כתוב בחידו, בסבא של החידו, החסד לאברהם, שבתוך הפר נכנס המלאך רפאל, כך כתוב בסבא של החידו, והפר ברח, ולכן הפר, אברהם אבינו רדף אחריו. עד איפה הפר הגיע? כתוב בפרקי דרבי אליעזר, הגיע למערת המכפלה, נכנס אחריו אברהם אבינו לתוך המערה, ומצא שם אדם וחווה שוכבים על המיטות וישנים, ונרות דולקים עליהם, וריח טוב עליהם כריח ניחוח. לפיכך חמד את מערת המכפלה לאחוזת קבר. בגלל זה חמד אברהם אבינו את מערת המכפלה, דהיינו, 2000, תעשו חשבון, אברהם אבינו בגיל 100, אברהם אבינו נולד ב-1948, אתה נמצא כאן, 2047 שנים לבריאת העולם, נחשפה מערת המכפלה, כשאדם וחווה שוכבים שם על מיטותיהם. שאלנו בשבוע שעבר, למה סיבבה השגחה העליונה שאברהם אבינו יגלה את מערת המכפלה דווקא בשעה
שאדם בשעה שהוא מערך אורחים והפר בורח ומגיע למערת המכפלה. אי אפשר שהקדוש ברוך הוא יראה לאברהם אבינו את מערת המכפלה בימים כתיקונם. אברהם אבינו מסיבה כזו או אחרת מגיע לחברון, ושם הקדוש ברוך הוא אומר לו בוא כנס למערה ומראה לו את מערת המכפלה. מה רצה הקדוש ברוך הוא בכוונת מכוון? שהפר יברח, ונמצא על פי מה שכתוב בחסד לאברהם, בתוך הפר היה רפאל המלאך, ואברהם אבינו רץ אחריו, והגיע איתו את מערת המכפלה, וככה הוא רואה את מערת המכפלה. פלא מופלא, כל הצורה הזאת של התגלות מערת המכפלה באמצעות פר. שאלה נוספת שאני רוצה לשאול, מהזמן שאברהם אבינו ראה את מערת המכפלה, עד שאברהם אבינו רכש את מערת המכפלה, כמה זמן חלף? 38 שנים. אברהם אבינו ראה את זה כשהוא היה בן 99, שרה אמנו הייתה אז בת 89. אברהם אבינו היה בן 100 כששרה אמנו התעברה, שרה אמנו הייתה בת 90. זאת אומרת, בזמן הברית מילה שאברהם אבינו היה בן 99, שרה אמנו הייתה בת 89. שרה אמנו נפטרה ביותה בת 127 שנים. פירוש הדבר, חלפו 38 שנים מיום שאברהם אבינו ראה את מערת המכפלה עד הזמן שהוא רכש את מערת המכפלה כדי לקבור את שרה. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. למה אברהם אבינו חודש אחרי שהוא ראה את מערת המכפלה לא הלך לקנות את המקום? שאלה מאוד פשוטה. אתה בגיל 100 תלך ותקנה את מערת המכפלה, יש שם עורך דין בתוך בחברון, קוראים לו איתמר בן גביר. אם אתה לא רוצה לקנות את זה לבד, תשלח אותו, יקנה לך את מערת המכפלה. מה הסיפור שלך? מה אתה צריך לחכות עד הרגע ששרה אמנו מתה? שאתה קונה מתי ששרה אמנו מתה, המחיר הוא בלתי אפשרי להבין מה ששילם אברהם אבינו על מערת המכפלה. 400 שקל כסף עובר לסוחר, וחז"ל אומרים שזה לא 400 שקל כסף, זה מטבע שכל אחד שווה 100, זה נשקרה עובר לסוחר. זה סכום עתק לשלם על אדמת ראשים של חברון. חברון כתוב בחז"ל שהיה אדמת ראשים, והמערה הזאת הייתה מערת שדים, כך כתוב בחז"ל. לא אני אומר את זה, כתוב בשחל התורה, הוא אומר, כתוב אפרון בן צוחר, כותב השחל התורה צוחר, אותיות רוצח, לרמוז שהיה שד אחד במערה ומזיק לאפרון. אף אחד לא יכל להיכנס למערה, שדים היו שם. נו, תארו לעצמכם, אתה מנסה למכור את המערה הזאת, מי יקנה אותה בכלל? מה תעשה שם? אתה יכול לעשות שם צימר? מה תעשה שם צימר בתוך המערה? חז"ל אומרים שזה היה מערה לפנים ממערה, או מערה למעלה ממערה. מה זה? מה אתה מחזיק את המערה הזאת 38 שנים, ומגיע מתי? אחרי ששרה אמנו נפטרה, שאתה נקרא מה שנקרא עם אקדח ברקה, אתה מחפש לקבור אותה, עכשיו ידרשו ממך מחיר מפולפל. עכשיו אין לך ברירה, כל מה שיגידו לך, זה הזמן הכי רגיש אצל בן אדם, שאדם נמצא עם מתו לפניו, מתו מוטל לפניו, כל מה שאתה מבקש ממנו הוא ישלם על כל קבר, על כל דרישה, מה שתרצה הוא יעשה. מה הוא יעשה? תגיד לך, אתה לא משלם, קח אותה הביתה. מה אתה עושה עם זה? יש לך מה לעשות עם זה? אז הוא משלם כל מחיר. אז מי שלמה תאמר, הוא לא ידע מזה, אני מבין. אז מי שלמה, הוא לא ידע, אני מבין. אבל הוא ידע. הוא כבר 38 שנים יודע מערת המכפלה. אז למה אתה לא קונה את זה? למה אתה לא קונה? את השאלה הזאת ראיתי בספר שנקרא מנחו בלולו. שם ראיתי, הוא שואל את השאלה הזאת. הוא שואל למה הוא לא קנה את המערה מאפרון עוד בימי שני חייהם. השאלה היא הרבה יותר קשה. אברהם אבינו בהספד שהוא נסע על שרה אמנו, אחד הקטעים שם כידוע לכולם מופיע בתנחומה בפרשת השבוע, שההספד שאמר אברהם אבינו על שרה אמנו מה היה? אמר אשת חיל מי ימצא? כך מופיע במדרש תנחומה. אמנם הוא מופיע במשלי ששלמה המלך אמר אותו, אבל אומר המדרש תנחומה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שואל המדרש מה אמר? ויבוא אברהם לספוד לשרה, מה הוא אמר? אומר המדרש, אתה יודע מה הוא אמר? אשת חיל מי ימצא. והמדרש מסביר כל קטע.
מה זה אשת חיל, מה זה בטח בלב בעלה, מה זה גמלת אותו ולא רע, מה זה דרשה צמר ופשתים. המדרש מסביר כל קטע, הוא מגיע לאות זין, אומר אברהם אבינו, זממה שדה ותיקחהו. אומר אברהם אבינו, כל החיים שלה, שרה אמנו ביקשה שיתנו לה חלקת קבר. איזה חלקה? במערת המכפלה. היא כל הזמן אמרה לי, אברהם, בבקשה, תקנה את הקבר. אברהם, בבקשה, תקנה את הקבר. אברהם, בבקשה, תקנה את הקבר. 38 שנים, שרה אמנו מבקשת להיקבר במערת המכפלה. רבותה, אני רוצה, לא יודע מה המצב אצלכם. כאשר אישה מבקשת משהו, כמה זמן היא יכולה לבקש עד שתבצע את זה? יש אנשים שאם זה לוקח יותר מ-10 דקות, פורסת מלחמת העולם הראשונה. יש אנשים שנותנים להם 24 שעות אולטימטום עד לביצוע. יש כאלה שמקבלים 72 שעות. יש כאלה מקבלים שוטה פלוס 60. כל אחד לפומצה רדילי. נו, אנחנו לא יודעים. אבל לא מצאתי שאישה תבקש 38 שנים בקשה ואתה לא ממלא אותה. אני לא מצאתי עוד דבר כזה. אישה מבקשת 38 שנה, בכלל צריך לדעת, אישה שמבקשת קבר, מיד צריך לקנות לה. איזה מין דבר זה? היא מבקשת קבר מערת המכפלה, לא תקנה לה? לא הבנתי איזה דבר זה. מילא אתה מבקשת ג'מבו, אני מבין שזה לוקח זמן. אתה מה, סימן שהיא רוצה לברוח. נו, רוצה לברוח, אתה מעכב את זה. גם ג'מבו עולה כמה מיליוני דולר. זה זמן, לוקח זמן עד שאתה חוסך, נכון? אבל קבר, מה היא ביקשה? אפשר לחשוב מה היא ביקשה? היא ביקשה לעבור לווילה על 4 קומות? כולו קבר, מה הסיפור? והקבר הזה, יכלת לקנות אותו בפרוטות. למה בפרוטות? בגלל שהקבר הזה, אף אחד לא רצה לקנות אותו. זה מערה שיש בה קולות ויש בה שדים, ועפרון לא יכול להיכנס בתוכו. נו, אז מה הסיפור שלך? שלח מישהו למערת המכפלה, שלח מישהו לעפרון, תגיד לו, עפרון, כמה תיתן לנו את המערת שדים הזאת? אנחנו עושים פה לונה פארק. כמה תיתן לנו את המערה הזאת? אם הוא יגיד לך יותר משקל, תגיד לו, שקל תגיד תודה, לפני שאני מוציא הודעה לעיתונות שזה המקור של החצבת, ואני סוגר לך את כל האזור. נו, מה בחייך? אברהם אבינו מחכה 38 שנים, מגיע בזמן ששרה אמנו מתה עם אקדח ברקה. איזה מין דבר זה? שאלה נוספת שאני רוצה לשאול, מאוד פשוטה. אברהם אבינו מגיע לחברון לקנות את מערת המכפלה, הוא מביא את כל השכונה למעמד הזה. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר על בני חטא למור. בני חטא הם האחראים על המגרש? מי אבא לבית של המגרש? עפרון בן סוחר. אם יש לך עפרון בן סוחר, ואתה מכיר את האיש, מי אבא לבית, בדקת מי אבא לבית של המגרש, מה אתה פונה לכל בני חטא? אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אתה רוצה לקנות מגרש? מי חסיד ויז'ניץ? אתה בא לבית מדרש של ויז'ניץ בליל ראש השנה, שנמצאים שם כל החסידים עם הרבה וכל הדיינים, ואומר, רבותה, אני רוצה לקנות מגרש משמלקה 8 דונם. בבקשה, שמעוני, הופיגו לי אצל שמלקה פרידמן. מה אתה מביא את כולם? לא הבנתי. תזמין אותו למגרש, תזמין אותו לעורך דין, או פה מגדלי שקל, או מגדלי בצר, אחד מהמגדלים פה, איפה שאתה רוצה, קומה נכונה, ותזמין, בבקשה, עורך דין שלך ועורך דין שלו, תסגרו את החוזה, ושלום על ישראל. מביאים את כולם, כל בני חת. גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, וגברה מתי מלפני. ויאבנו בחטא את אברהם למור לו. אברהם הרי יודע שהוא רוצה את המגרש של עפרון, אז מה הוא אוסף את כולם? כינוס של כולם, סגן ראש העיר, ראש העיר, המליאה המורחבת, כולם נמצאים שם, הוא מדבר לכולם. ויאבנו בחטא את אברהם למור לו, שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחר קברנו, קבור את מתיך. איש ממנו את קברו לא יחלה ממך מקבור מתיך. תראו את המנובלים האלה. אברהם אבינו מבקש רק בשביל מת אחד. מה אומר? תנו לי ואקברה מתי מלפני. כמה הוא רוצה לקבור? אחד. מה הם אומרים לו? איש ממנו לא יחלה ממך מקבור מתיך. בעזרת השם יהיה לך עוד הרבה מתים. בעזרת השם. ברכה שמברכים אותו אנשי חטא. אומר, נתראות בשמחות. בעזרת השם. התחלת עם אחד, יהיה הרבה בעזרת השם. ככה זה נראה. ידוע לכולם. כך מביא הספר מנחה סוני בפרשת ויחי. ישנה גמרא במסכת כתובות דף ח עמוד ב, אומרת הגמרא שנפטר הבן של רב חייא בר אבא, אמר איש לקיש למתורגמן שלו שיאמר דברי ניחומין. עמד המתורגמן ואמר, תנו לבכם לחקור זאת
שזאת עומדת לעד. תחקרו את זה, על מה זכה, על מה רחמנא ליצלן קרה לנו, שהבן של רבי חייא נפטר, שזאת עומדת לעד, שהכל מתים, ואל תבכו יותר מדי. נתיב הוא מששת ימי בראשית. יש לנו כלל, מששת ימי בראשית, אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, כי עפר אתה ולעפרת שוב. רבים שתו ורבים ישתו, רבים כבר מתו ועוד רבים ימותו. כמשתי ראשונים, כך משתי אחרונים. אחינו, בעל הנחמות ינחם אתכם, ברוך מנחם אבלים. כך מביאה הגמרא במסכת כתובות את דברי הנחמה שאמר המתורגמן של ריש לקיש. אמר אביי, מותר לומר ברבים, רבים שתו. אתה יכול להגיד שרבים מתו, אבל אסור לומר ברבים, רבים ישתו. אל תגיד רבים מתו, אתה יכול להגיד, אבל אל תגיד רבים ימותו. למה? שנאמר לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. אז איך אתה אומר רבים מתו ורבים ימותו? איך אתה אומר ביטוי כזה? אמר רבי, אסור לומר את זה. אומר הספר מנחה סוני, אלה בני חטא אמרו לו בעזרת השם קבור את מתיך, עוד יהיה הרבה מתים. אנחנו אסור לנו להוציא כזה מילה מהפה, עוד יהיו מתים. זה לא ביטוי, לא משתמשים במילה כזאת, אומר המנחה סוני. אברהם אבינו מה מבקש? וקברה את מתי. מה מונח כאן? בא אברבנאל ושואל, רבותיי, מה צריך כאן כל תושבי חטא? יש כאן בעל מגרש, קוראים לו עפרון. דבר עם עפרון, שייתן לך את המגרש. מה מונח בזה? אחידו שואל את אותה שאלה, ואחידו אומר תשובה. מה התשובה של אחידו? אברהם אבינו בירר על עפרון וידע שהוא נוחל ארמומי הפכפך. הוא אמר, כל מה שאני אסגור איתו, הוא אחרי זה יגיד שזייפו חתימות ויעשו כל מיני דברים, ובסוף הוא יצא מהחתימה על המגרש. מה אני עושה כדי לקבוע לו את הידיים? אם המעמד הזה יעשה במעמד כולם, כשזה יעשה במעמד כולם הוא לא יחזור בו. הוא כבר יתבייש, מגיד לו, מה קרה לך? חתמת, כולנו היינו פה. אז המילא, הוא לא יכול לחזור בו. כותב אחידו, לכן נאמר, ויקום השדה מעת נחת, כי הם היו הסיבה לגמר הקניין, כי כולם היו שם, ואז אם כולם היו שם, הוא לא יכול לחזור בו. כך כותב אחידה. אברבנאל שואל את אותה שאלה, מה צריכים את כל בני חת שם? אומר אברבנאל תשובה יפה, ותכף אנחנו נרחיב בה בכיוון אחר. אומר אברבנאל, אומות העולם לא היו מתירים למכור קרקעות לקבורה. מה אתה צריך קבר? קבר? אתה צריך 2 מטר לקבר? בשביל מה קבר? בשביל מה? בהודו לא קוברים שום דבר. מה עושים היום בהודו כאשר מת אדם? שורפים אותו. מכניסים אותו לקרימטוריום, אחרי כמה דקות מופיעים קופסה של אפר, וזהו, זה מה שיש לך. אף אחד לא מבזבז קרקעות להכניס בתוכו אנשים. מקסימום, אם אדם לא יכול לעמוד במחזה הזה ששורפים בן אדם, אדם שלא עומד בזה, מה צריך לעשות? אז הוא קובר את הבן אדם משום מה, משום סירחון, הוא שם אותו בתוך האדמה, ואחרי שהוא שם אותו בתוך האדמה, אחרי כמה חודשים, כשהגוף שלו מתקלה, מה עושים? עושים ליקוט עצמות, לוקחים את כל העצמות ולוקחים אותם. אבל לא מבזבזים חלקת אדמה לנצח, עושים משהו זמני, לא מעבר לזה. כאן בא אברהם אבינו ומה מבקש? הוא לא מבקש קבר. מה הוא רוצה? תנו לי אחוזת קבר. מה זה אחוזת קבר? הוא רוצה שזה יישאר אצלו לתמיד. הוא לא רוצה שזה יהיה משהו זמני. הם לא אומרים חנים ככה. מה הם אומרים לו? הם אומרים לו, לא אדוני ישמענו, מה? נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחר כברנו, כבור את מתיך. אין אחוזת קבר. אנחנו פה לא מוכרים קבר לאחוזה. פה מוכרים קבר, אם אתה לא רוצה לשרוף, מקסימום 3 חודשים, יתקל הבשר, אחרי זה קח את העצמות, שים את זה אצלך בגינה. אנחנו לא מוכרים פה קברים לנצח, אבל על השטחים, השטחים האלה יכולים להיות real estate, יכול להיות נדלן, מה אנחנו נמכור פה קברים? פירוש הדבר, כשבא אברהם אבינו ודורש מה, הוא דורש לקנות את המקום הזה לאחוזת עולם, יש מה שנקרא בשפת הקרקעות שינוי ייעוד. היה לו ייעוד לדבר מסוים, והולכים להפוך אותו לייעוד אחר. עד עכשיו זה היה קרקע חקלאית. עכשיו אתה הולך מה? לקנות את המקום הזה ולהפוך אותו לבית קברות? מה פתאום שיעשו את זה? מה פתאום? אין סיכוי שבעולם. מה עשה אברהם אבינו? אברהם אבינו בא ודיבר אל כל בני חטא. כי אם הוא היה סוגר את העניין הזה עם עפרון,
אחרי זה היום עושים לו צו מנהלי, אומרים, אדוני, מה עשית שם בית כברות? תוציא אותה, קח אותה הביתה. אמר אברהם לרבותיי, כולם פה? ראש העיר פה? כן. הסגן שלו פה? כן. ממם פה? יופי. היועץ המשפטי פה? ממהל תיק הבינוי והשיכון פה? בראבו. פיקוח עירוני גם פה? כולם פה. אתם מוכנים לתת לי איזה אחוזת קבר? באותו רגע שכולם אומרים כן, אז אף אחד לא יכול להגיד, אני עכשיו יוציא לך צו עיכוב בנייה, צו עיכוב קבורה, כולם פה. אומר אברבנאל שהיה חוק במדינה שלא מתיר לקבור לצורך קבורה. אין כבר כזה למכור קרקעות לצורך קבורה. לכן צריך לעשות שינוי יהוד. וצריך לעשות שינוי יהוד, אמר אברהם אבינו, אני מדבר עכשיו עם כל בני חטא, אני לא מדבר רק עם אחד, לכן הוא אסף את כולם. בא המלבים ועומד על הערה נפלאה. אברהם אבינו כל הזמן מדבר על אחוזת קבר. הם כל הזמן מדברים על קבר, לא מדברים על אחוזת קבר, רק על קבר. ותראה שאברהם אבינו אחרי המסע ומתן, בוא נקרא את הדברים בפנים. ויקום אברהם מעל פני מתו וידבר אל בני חטא לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם וקברה מתי מלפניי. הם לא מוכנים. במבחר כברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. וידבר איתם לאמור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפניי, שמעוני ופיגו לי באפרון בן סוחר, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. שוב פעם אברהם אבינו רוצה אחוזת קבר, עכשיו אברהם אבינו כבר בא בצורה אחרת. הוא שמע שהם לא מוכנים למכור לו את זה לאחוזת קבר, מה הם מוכנים למכור? רק קבר. על פי מה שאומר אברבנאל, למה הם לא רוצים למכור? כיוון שהקרקע, אם אתה משתמש בה לקבורת אנשים, לנצח, חבל על הקרקעות. אומר אברהם אבינו, אני לא רוצה קרקע. אתם יודעים מה אני רוצה? מערה. במערה אין חקלאות, נכון? אף אחד לא שוטל במערה, לא מלפפונים ולא עגבניות. אז אין בזה שינוי יהוד. כי המערה הזאת מערת שדים, נכון? אין בה שום דבר. תנו לי להיכנס למערה. אומר המדרש, אומרים חז"ל, מה שכתוב כאן, אמר להם, אני רוצה לקבור אותו במערה. אמרו לאנשים, כן, מערה, מערה, זה בסדר גמור. אבל אדם שקונה מערה, הוא צריך שביל כדי ללכת על המערה. מה אתה צריך להביא את האוטו של החבר'ה קדיש שצריך? אתה צריך מה שנקרא כביש גישה, אתה צריך מדרכה, אתה צריך גם ברזים ליטול ידיים, אתה בטח תקים שם דוכנים, נכון? אז כבר יש שם חפלה בפלה. נו, אז כל הסיפור הזה גם לוקח, אומר אברהם אבינו, גם זה לא לוקח מקום. למה? כי המערה נמצאת איפה? בקצה השדה. היא נמצאת בקצה השדה, אין בעיה של דרכי גישה, הוא לא נמצא במרכז השדה, הוא לא נמצא במרכז השדה, אין לכם בעיה. ולכן אומר אברהם אבינו, אני לא רוצה שדה בכלל, תנו לי את המערה. טוב, מגיע עפרון החיתי ואומר, לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה, לך קבור מתיך. נו, הוא כבר מוכן, הכל, אבל לא אחוזה. הוא מדבר רק על קבור מתיך, אחוזה אין מה לדבר, הוא לא מוכן אחוזה. טוב, אברהם מציע לו כסף, 400 שקל בני ובנה, כמו שנקרא, בני ובנך, נו, הוא כבר מוכן למכור את השדה, הכל בסדר. אומרת התורה, ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם, לאחוזת קבר. אברהם אבינו השיג את יהודו, הוא קנה את המקום לאחוזת קבר. שואל המלבים, מה פשר דבר, מה אברהם אבינו מתעקש על אחוזת קבר, הם מוכנים רק על קבר, מה הוויכוח? כך שואל המלבים. רבותיי, זה דבר שחוזר ונשנה פעם נוספת. איפה זה נשנה פעם נוספת? בפרשת ויחי, מבקש יעקב אבינו שיביא אותו לקבורה במערת המכפלה. הוא מבקש את יוסף הצדיק. ויצב אותם ויאמר עליהם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותיי, אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי. במערה אשר בשדה המכפלה, אשר על פני ממרא בארץ כנען, אשר קנה אברהם את השדה מאת עפרון החיתי לאחוזת קבר. הנה, קנו אותה לאחוזת קבר. מההמשך בפרק נון, כאשר מביאים אותו לקבורה, ויישאו אותו בניו ארץ הכנען, ויקברו אותו במערת שדה המכפלה, אשר קנה אברהם את השדה לאחוזת קבר מאת עפרון החיתי על פני ממרא. נו, רבותיי, אברהם אבינו השיג את מבוקשו וקנה את מה? קנה את המקום הזה לאחוזת קבר. שואל המלבים,
מה הבעיה? אחוזת קבר, קבר, על מה הדיונים פה, הכל מסביב לאחוזה הזאת, מה הסוד של הדברים? רבותיי, חז"ל הקדושים, אני לא יודע אם נספיק היום לעסוק בזה, כי זה נושא מאוד ארוך. חז"ל הקדושים עומדים על כך שישנם שלוש מקומות שנרכשו בכסף מלא. חברון, מערת המכפלה, נרכשה ב-400 שקל כסף עובר לסוחר. אחרי זה שכם, קנו אותה ב-100 קסיטה. 100 קסיטה זה 25 שקלים בכסף של אברהם אבינו. ואחרי זה קנו את גורן, הרבנה היבוסי, קנו אותו בכמה? ב-50 כסף לכל אחד מהשבטים, בסך הכל, כמה? 600 שקל כסף. טוב, רבותיי, שניהם ביחד, אני לא רוצה להיכנס לזה, זה נושא קצת ארוך. כתוב שמערת המכפלה נקנתה ב-400, ואת המקום של בית המקדש קנו ב-600. כתוב שבני, אלה בני חטא, יתנו את נותני, מופיע בפרקי דרבלזר. בשעה שאברהם אבינו בא לקנות את מערת המכפלה, הם יתנו את נותני, גם לגבי מקום המקדש, כך כתוב, עשו איתו תנאים, גם לגבי מקום המקדש, לא רק לגבי מערת המכפלה. אני מקריא לכם פה, אמר לבני יבוס לקנות מהם את מערת המכפלה במחר טוב וזהב ובשטר עולם לאחוזת קבר, וכי יבוסים היו ולא חיטים היו, אלא על שם עיר יבוס נקראו יבוסים, ולא קיבלו אנשים את חלקוריה ומשתחווה עליהם. אמרו לו, אנו יודעים שהקדוש ברוך הוא עתיד ליתן לך ולזרעך את כל הארצות האל, קרות עמנו שבועה שאין ישראל יורשים את עם יבוס, כי אם ברצונם שבני יבוס, ואחר כך קנה את מערת המכפלה במחר זהב ובכתב עולם לאחוזת עולם, שנאמר, וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חטא, 400 שקל כסף עובר לסוחר. בקיצור, הם יתנו אותו תנאי, שגם את המקום הזה שנקרא בית המקדש, שהייתה בעיר היבוסי, גם את זה לא ייקחו בכוח, רק ישלמו על זה כסף. וכאן בהמשך מופיע כל העניין שדוד המלך, מה שהוא עשה שקנה את המקום הזה. פירוש הדבר, בעסקה הזאת שילמו 400 שקל כסף על מערת המכפלה, ו-600 שקל כסף על בית המקדש. ראיתי כמה מפרשים שעומדים, שאברהם אבינו רצה לתת לעפרון על הכל 1,000 שקל. למה? כי אברהם אבינו קיבל מאבי מלך, הוא נבינה נתתי לך 1,000 שקל ויהיה לך כסות עיניים. האלף שקל הזה, אומרים רבותינו, שבאותו רגע שאברהם אבינו בא לקנות את מערת המכפלה, אם היה אומר לו, עפרון החיתי, אם אתה אומר לו, תן כמה שאתה רוצה, עזוב, שים במעטפה, לא מעניין, העיקר שתקנה אותה, הוא היה שם לו בתוך המעטפה כמה? 1,000. את כל 1,000 הוא היה נותן לו, כי הוא לא רצה ליהנות מהכסף של אבי מלך, היה נותן את המעטפה, נותן לו. אבל היות והוא דרש 400 שקל כסף, אז הוא נתן לו, נשאר אצל אברהם אבינו 600. ראיתי מישהו שאומר שלכן נחסר אצל עפרון, כתוב עפרון, חסר וב. חסר וב זה ה-600 האלה, שהוא הפסיד בגלל שהוא ביקש 400 שקל כסף. אם אולי היה מבקש את זה, היה זוכה לכל 1,000 שקיבלו מאבי מלך, היה נותן לו את הכל. טוב, אומרים חז"ל במדרש, שלוש מקומות נקנו בכסף מלא, מערת המכפלה, שכם, מקום קבורת יוסף, וגם מקום שנקרא מקום המקדש הר המוריה. אבל, מה? מה הוא? אני תכף אגיע לזה בעזרת השם. זה שאלת המלבים, המלבים מדבר על זה. למה הוא רוצה אחוזה והם מוכנים לתת לו רק קבר? מה הוויכוח ביניהם? תכף נראה, זה המלבים. שאלה נוספת, חז"ל הקדושים שמו לב שהתורה חוזרת 10 פעמים על המילה בני חטא. בני חטא, בני חטא, בני חטא, וידבר איתם בני חטא, ויאמרו בני חטא, 10 פעמים. אמר רבי אלעזר, כמה דיו משתפח וכמה קולמוסים משתברים כדי לכתוב בני חטא בתורה. 10 פעמים בני חטא בתורה? על מה ולמה? רבותיי, קנו את גורן הרבי היבוסי, בית המקדש. מופיע הרבנה היבוסי 10 פעמים בתנ״ך? לא. קנו משכם בן חמור את שכם ב-100 קסיטה. כתוב שם בתורה 10 פעמים שכם בן חמור ברכישה של שכם. מופיע בהמשך שכם בן חמור כי הוא חטף את דינה.
אבל ברכישה מופיע פעם אחת. יעקב הינו קנה והיא כן את חלקת השדה. במאה קסיתה לא מופיע 10 פעמים. שכם בן חמור קנה ובן שחמור ודיבר אל כל בני שחמור ושכם בן חמור. מה אתה מדבר כל כך הרבה בני חטא? אומרים חזל, אתה יודע מה זה? 10 פעמים בני חטא כנגד 10 הדיברות. 10 הדיברות, לא פחות ולא יותר. הם אומרים 10 פעמים כנגד 10 המכות. הייתי אומר, הוא בסדר גמור, הוא דם בספרדע וכינים ודבר והרוב ביחד. הבנתי. 10 פעמים בני חטא כנגד 10 הדיברות, מרב סניגרה, מה שכתוב כאן. אבל זה מה שכתוב כאן, נראה אם נספיק, אם לא, אז בעזרת השם, נדבר על זה פעם אחרת. רבותיי, שאלה נוספת ששואל רבי צדוק הכהן מלובלין בפרי צדיק, פרשת השבוע, עוד ב'. רבותיי, המספר 10 הוא מספר שמבטא שלמות. דבר שלם הוא ב-10. שכינה, אומרים חז"ל, אין דובר שבקדושו, פוחויס, מ-10. 10 מאמרות נברא העולם. אמרנו בליל הסדר, 10 מי יודע, 10 דבריה. ידוע לכולם שישנם 10 ספירות, חוץ מחגת נעים, יש גם חב"ד, חוכמה בינה ודעת, יש 10 ספירות. ידוע לכולם שמערת המכפלה, למה קוראים לזה מכפלה? כי זה כפול ה', מכפל ה', פעמיים ה' זה 10. והמספר הזה של 10 הוא מספר שמסמל משהו. ואם התורה כתבה 10 פעמים את המילה בני חטא, סימן שיש כאן איזה מהות בבני חטא, שהיו צריכים להזכיר אותם 10 פעמים בתורה כנגד 10 הדיברות. שאלה נוספת, אבל לא בטוח שנגיע לזה היום. א' כל בגלל הצרידות, וב' בגלל שזה ארוך מאוד. ישנו בנובי, בספר יחזקאל בפרק ט"ז, הנביא מביע דברי תוכחה קשים מאוד לעם ישראל על ההתנהגות שלהם, על כפיות הטובה שלהם, והמהרי קרא והמצודות שמה וכל המפרשים בתחילת פרק יחזקאל פרק ט"ז מביאים משל, משל לאסתם שמצא ילדה נעזבת, ומצא ילדה אחת שמישהו זרק אותה ברחוב, מה שנקרא היום בלשון אסופי, אספו אותה מהרחוב, והיא הייתה מגואלת בדם, מלוכלכת, מטונפת. עבר שם אדם אחד, לקח אותה, חמל על הילד, חמל על הילדה, ושם עליה עיניו לטובה. לקח אותה הביתה, רחץ אותה, הלביש אותה, הנעיל אותה, קישט אותה במיני קישוטים, ואחרי שהילדה הזאת גדלה, היא שכחה את רוב הטובה שנתן לה אותו אדם. אומרים שם המפרשים, בוא תקרא את דברי הנבואה. אומר הנביא, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיי, בדמייך חיי. קדוש ברוך הוא ראה את עם ישראל מוקף בדם. רבבה כצמח השדה נטתיך, ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי ידיים. שדיים נכון ובשערך צימח ואת ערום ועריה. הזכרנו את זה כידוע, בליל הסדר אנחנו מזכירים את זה. ממשיך הנביא ואומר, ואעבור עלייך וירך, והנה איך דודים, ואפרוס כנפי עלייך, ואחסה ערוותך, ואשבה לך, ואבוא בברית אותך נאום השם ותהילי. ואחצך במים, ואשפוך ואשטוף דמייך מעלייך, ואסוכך בשמן. הנביא מפפר כל כך הרבה על מה שהקדוש ברוך הוא עשה לכנסת ישראל. והנביא מבטאר שם 15 דברים שהקדוש ברוך הוא עשה. ועל בשך רקמה והנלך תחש, ואחבשך בשש ואחסך משי, ועדך עדי, ואתנה צמידים על ידייך, ורביד על גרונך, ואתם נזב על הפך ועגילים על אוזנייך. ועם ישראל בעט ברוב הטובה שהקדוש ברוך הוא עשה, ומה עשה? הלך לעבוד עבודה זרה. אומר הנביא יחזקאל פרק ט"ז פסוק א', הקדוש ברוך הוא אומר לו להינבא על ירושלים, ויהי דבר השם אליי לאמור, אומר הנביא יחזקאל, בן אדם, הודה את ירושלים את תועבותיה, תספר לירושלים על התועבות שלה, ואמרת, כה אמר השם אלוקים לירושלים, מחורותייך ומולדתייך מארץ הכנעני, אביך אמורי ואימך חיתית. אומר הנביא בדבר השם, תזכרו מאיפה אתם באים, מי אבא שלכם? האבא שלכם הוא אמורי והאימא שלכם היא חיתית. מי זה האבא שהוא אמורי ומי זה האמא שהיא חיתית? על מי הוא מדבר? ומפרשים הוא מדבר על אברהם אבינו ועל שרה אמנו. פירוש הדבר, אומר הנביא יחזקאל, ההתנהגות שלכם כאילו שאבא שלכם היה אמורי
ואמא שלכם הייתה חיתית. ככה מתנהגים בני אברהם, יצחק ויעקב, כאילו שאברהם בא מהאמורים, כאילו ששרה ממנו באה מהחיתים. מה פתאום אתם מתנהגים בצורה הזאת? נו, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצא את הדרך לכנות את אברהם אבינו בשם אברהם האמורי בשרה החיתית. אומר רש"י שם בנובי, בפרק יחזקאל פרק ט"ז, מי זו שרה החיתית? מי זו עמכם החיתית? מי זו? זו שרה אמנו. ולמה קוראים לה חיתית? למה השם שלה חיתית? אומר רש"י, משום שבני חת נתנו לה אחוזת קבר, לכן קוראים לה בשם חיתית. משהו אחר לא מצאת, היא נקראת חיתית על מה? כי נתנו לה אחוזת קבר, לכן היא נקרא בשם חיתית. זה הרי מרב סניגרה מה שכתוב כאן. הגמרא בסנהדרין בדף ממדלת עמוד ב' אומרת שבשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל להגיד כך לבני ישראל, לך אמור לישראל אביך האמורי ואמך החיתית, אמרה רוח פסקונית לבני הקדוש ברוך הוא. ככה אתה מכנה את אברהם אבינו האמורי ושרי חיתית? אתה מבייש אותם? רוח פסקונית, אומר רש"י, זה המלאך גבריאל. נו רבותיי, הקדוש ברוך הוא בחר לקרוא לשרה אמנו באיזה שם? חיתית, זה השם שהוא מצא לה. על שם מה? שבני חת נתנו לה קבר. בשביל זה אתה קורא להם חיתית? שרה אמנו קיבלה קבר, קנו על הקבר הזה ב-400 שקל כסף, לכן נקרא בשם חיתית. טוב, כדי להבין את יסודם של דברים, אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת. הגמרא בעירובין, דף חב ג', אומרת הגמרא, מחלוקת רב ושמואל, למה קוראים למקום הזה מערת המכפלה? אחד אומר, למה נקרא מערת המכפלה? בגלל שהיה כאן בית ועלייה. בית ועליו עוד קומה. במערה, זה היה מערה לפנים, למעלה ממערה. חד אמר, חדר לפנים מחדר. היה, זה לא מערה אחד מעל השני, אלא זה אחד בתוך השני. רבותיי, שואלת הגמרא, אם זה אחד בתוך השני, זה לא מכפלה. יש לך חדר ועוד חדר, אז אתה אומר בית כנסת המכפלה? אתה אומר זה חדר ויש בפנים עוד חדר. מה זה מכפלה? אומרת הגמרא, לא, מכפלה הכוונה כפולה בזוגות. כפולים שם זוגות, לכן זה נקרא מכפלה. שואל המלבים, מה זה משנה לך עם מכפלה? כי זה כפול לגובה או בגלל כפולה בזוגות? מה המחלוקת הזאת בחז"ל שהיא כפולה? מה מונח בזה? רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה. מי עשה, מי חפר את מערת המכפלה? הלו, מישהו ער פה? אדם הראשון. מאיפה אתם יודעים? מה? מי חפר את מערת המכפלה? קין. הקדוש ברוך הוא. כל האופציות, רק אופציה אחת שמעתי פה נכונה. נוח, איך נוח? אדם הראשון קבר, איפה נוח ואיפה אדם הראשון? רבותיי, פרקי דרב לזר פרק חף. ישב אדם ודרש בליבו ואמר, כי ידעתי מוות תשיבני ובית מועד לכל חי. האדם אמר, אדם הראשון, אני יודע, יבוא יום שאני אמות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום אוכלך ממנו מות תמות, ויומו של הקדוש ברוך הוא כמה זה? 1,000 שנים. 70 שנה תרמתי לאדם הראשון, יגיע דוד המלך, יגיע שנת 930, אני הולך. אמר אדם הראשון, כי ידעתי מוות תשיבני, אני יודע שאני הולך למות, ובית מועד לכל חי, אני אגיע למקום ששם כולם מגיעים בסוף. אמר אדם, עד שאני בעולם, אבנה לי בית מלון לרבצי. מה זה בית מלון לרבצי? קבר. אז אם מישהו אומר לך נוסע לבית מלון, תדע שהוא נוסע לבית קברות. כך כתוב פה. אמר אדם הראשון, אבנה לי בית מלון לרבצי. יופי, מה זה בית מלון? אומרים המפרשים שם בפרקי דרב אליעזר, מה אתה עושה במלון? יושן, אומר אני הולך ללון. מה אתה אומר? הולכים לישון. בבית קברות יושנים? אומר הרד"ל, כן, אתה אומר את זה כל יום, הוא מקיים אמונתו.
ישני עפר. אז אתה רואה שישנים, נו, אז מה עושים בית מלון? ישנים. אז לכן הוא אומר, אתה הולך לבית מלון. הלך ובנה לו בית מלון לרבצו. מה זה בית מלון? קבר. יופי. אז אתה יודע, מישהו תגיד לך, שמה, הוא בונה בית מלון, תדע, הוא בונה בית קברות. נו, זה מה שכתוב כאן. אמר אדם, מה הלוחות שהם עתידים להיכתב באצבעו של הקדוש ברוך הוא, עתידים מהירדן לברוח מפניהם, גופי, שגיבל הקדוש ברוך הוא בשני ידיו, ורוח נשמת פיו נפח באפי, ולאחר מותי יקחו אותי ואת עצמותיי, ויעשו מהם עבודה זרה. אלא, העמיק אני ארוני למטה מן המערה, ולפנים מן המערה, לפי כך נקראת מערת המכפלה. אז מי חפר אותה? אדם הראשון, הוא חפר את המערה. נו, ברוך השם. אז מי קבר אותו? מי קבר אותו? הוא חפר. אז יש בזוהר שתי דעות. אומר הזוהר, שט הוא זה שקבר אותו. דעה אחת, אמר רבי דרומאי, הקדוש ברוך הוא נתעסק בו. הקדוש ברוך הוא קבר אותו, חז"ל מביאים שתי דעות. או שט, שהיה בצלמו ובדמותו, ועוד למען דאמר אחר, הקדוש ברוך הוא קבר אותו. טוב, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו שאלה, ונחזור לשאלה לפני שנסגור אותה. הקדוש ברוך הוא מעריך ברכישת מערת המכפלה באריכות עצומה. אתה שואל, מה החגיגה שיש כאן אצל בני חטא? למה אברהם אבינו רוצה אחוזת קבר, ואילו הם מוכנים למכור לו קבר? מה מונח כאן שמערת המכפלה נרכשה לאחר ששרה אמנו מתה, ולא רכשו את מערת המכפלה לפני 38 שנים, כאשר נודע לאברהם אבינו שיש שם את מערת המכפלה? בא המלבים ואומר תשובה נפלאה ביותר. אומר המלבים, אברהם אבינו במעשה הזה של פטירת שרה רצה להשריש בקרב בני חטא את המושג הזה של הישארות הנפש. אומות העולם לא מאמינים שאדם יקום אי פעם לתחיית המתים. הם לא מאמינים, אלא מה? חיים רק פעם אחת. אפילו על אאודי פעם היה כזה סימנים. אאודי, כי חיים רק פעם אחת. זהו. אז לכן חייבים להיות אאודי, כי אם אתה לא תהיה באאודי, הקדוש ברוך הוא ישאל אותך, היית פה? למה לא נהנית מאאודי? אז לכן חייבים לנהוג באאודי, כך ראיתי כתוב מאחורה. אנשים מאמינים שחיים רק פעם אחת, ויות וחיים רק פעם אחת, איך נקרא בעזרת השם שבוע הבא? אומר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לבחורה? אומר, אני הולך לגמור, יאללה, פתח הפה, שפוך בפנים, כל האוכל, הכל בסדר גמור. אני הולך למות, לא צריך שום דבר. ואומות העולם לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו בעת שיתעלה זכרו לעד ולנצח נצחים, להקים אותנו בתחיית המתים, הוא ייקח את הנשמה שלנו ויחזיר אותה לאותה גוף. אנחנו אומרים את זה כל בוקר. אלוקי נשמה שנתת בי, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. אנחנו אומרים כל יום ב-13 עיקרים. מה אנחנו אומרים? אני מאמין באמונה שלמה שתהיה תחיית המתים בעת שיעלה רצון מאת הבורא יתברך שמו ויתעלה זכרו לעד ולנצח נצחים. אז אנחנו מאמינים שאותה נשמה שהייתה לנו כאן ובה עבדנו את הבורא יתברך לאחר קבלת העידון הגדול בעולם הנשמות, תחזור הנשמה בחזרה לאותו גוף בחזרה. הגוף הזה יתלבש בחזרה עם בשר ועצמות ויחזור להיות בחזרה כתיקונו. אומות העולם לא מאמינים בזה, ולכן בהודו שורפים את הגופות. מה הבעיה? שרוף את הגופה, יש לך קופסה של אפר, מזכרת מאבא שלך, יהיה לך שם בסלון בויטרינה, כאן אבא, כאן אמא, לא צריך לנסוע לבית קברות, אתה נעמד זה, אם אתה רוצה שכולם יהיו ביחד, אתה שם אותם כולם במאפרה, ויש לך קבר אחים, אין בזה שום בעיה. לכן, אומר אומות העולם, מה? אפר למים, בסדר גמור, אז גם לא משאירים מזה זכר, בסדר גמור, אין שום זכר מזה. אצל עם ישראל אין דבר כזה. אנחנו כולנו יודעים שיש עולם הבא, וכל העולם הזה זה רק הכנה לקראת העולם הבא, נכון? אז כן עצמך בפרוסדור לפני שתיכנס את רקלין. אז כל העבודה שלנו כאן להתכונן למה? להגיע לקבר ישראל, כדי שאותה נשמה שעולה למעלה עכשיו תחזור בחזרה אל תוך הגוף ויקום ויקיצו ויראינו שוכני עפר. אומות העולם לא מאמינים בזה. בספר אוצר פניני התורה הוא מביא על זה אברבנאל, הוא מביא אברבנאל, אני לא מצאתי אותו פרשת השבוע, אבל יכול להיות שיש כמה אברבנאלים, כי יש אברבנאל מאוד ארוך שמדבר על ענייני תחיית המתים בתחילת ספר ישעיהו, אולי זה שם נמצא. הוא מביא שהיה
פילוסוף אחד, קראו לו דיוגנס, זה השם של הפילוסוף הזה, ולפני מותו הוא קרא לתלמידים שלו, הוא אמר שברגע שימות שיזרקו אותו ביער, שיזרקו את הגופה שלו ביער, אמרו לתלמידים שלו, ביער? יבוא עריות, יבואו נמרים, יטרפו אותך. אז הוא אומר, נו, אז מה הבעיה? מה אתה מדבר? יאכלו אותך אחרי חצי שעה, יטרוף אותך, אריה, יקח את הרגל, זה יקח את הזו, זה יקח את הראש, מה קרה לך? הוא אומר, ככה אתם באמת חוששים? אמרו לו, אנחנו חוששים, יהיה בטוחים. אז הוא אומר, טוב, אז תשימו לי בעיה, תשימו לי מקל. אם הם יבואו, אני אתפוק אותם. אמרו לו, אתה מת. אם אני מת, אז מה אכפת לכם שיאכלו אותי? ממה נפשך? אם אתם מפחדים, אז הוא אומר, תן לי מקל, אני אכניס לו. אלא מה? אני בין כל לא מרגיש כלום. אם אני לא מרגיש כלום, שיאכלו אותי. אומר אברבנאל, אתה מבין מה האנשים האלה? לא מכנים שום דבר בהישארות הנפש. לכן אומר אברבנאל, דע לך, שאברהם אבינו ניצל את המעמד הזה וקרא לכל בני חטא. ואמר לי, רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אני לא רוצה קבר. אתם יודעים מה אני רוצה? אחוזת קבר. למה אחוזת קבר? כי הקבר הזה יהיה מקום שבו מונח הגוף של הנפטר, ולעתיד לבוא, בעזרת השם, כאשר יקיצו ורענו שוכני אפר, הם יקומו עם אותו גוף. אצלנו הגוף מתקלה כהכנה, זה כמו זריעה, שזורים זרע באדמה, ואחרי זה צומח, מזה אחרי הריקבון צומח. ככה הקדוש ברוך הוא רצה, שכך יהיה הדרך של תחיית המתים. והיות וזה הדרך של תחיית המתים, אומר, אומר המלבין, את זה רצה אברהם אבינו להשריש בהם, שהעולם הזה הוא עולם חולף, חיים פה 100 שנה, 120 שנה, ואחרי שאדם מסתלק לבית עולמו, מכניסים אותו לקבר, והקבר, מהקבר אדם עתיד לצמוח. אומר המלבין, וזהו שנאמר גם בתהילים, מזמור למתת, כי גר אנוכי עמך תושב ככל אבותיי, ורצה אברהם אבינו להשריש בהם את העניין הזה. ולכן אמר להם שהוא רוצה אחוזת קבר, והקברה את מתי, אומר מלפניי, מה זה מלפניי? אבל באמת לא תחשב לקבורה, רק כמי שגונז דבר יקר באוצר, להיות שמור למועד שיקום בתחיית המתים. לכן הוא אומר, תקברו אותו רק מלפניי, אבל לעתיד לבוא, כשהקדוש ברוך הוא יוציא את כולם, אז גם הנשמה הזאת, הגוף הזה יצא החוצה. אומר המלבים, על הדרך, כבר אברהם אבינו השריש בהם דבר נוסף. מה הדבר הנוסף שהוא השריש בהם? המקום הזה נקרא מכפלה, כי המקום הזה נקרא בית ועלייה על גביו. אדם הראשון בנה כך את המערה הזאת. למה הוא בנה את זה? אומר המדרש, אתה יודע למה הוא בנה את זה? כיוון שהוא רצה שלא יוציא אותו ויעשו ממנו עבודה זרה. אז למה הוא עשה בית ועלייה? אומר המלבין, פשוט מאוד, הוא עשה בית ועלייה בשביל דבר אחד, כדי לומר לנו שכל חיינו בעולם הזה, בשביל מה זה? כדי לשלוח למעלה לעלייה. אתה חי כאן בבית, העולם הזה זה הבית שלך, אתה גר פה, אבל הבית הזה אתה גר ותושב. זה לא מקום שאתה גר פה בתמידות, אתה שובלת, אתה תושב, גר ותושב אנוכי עמכם. אני גר כאן זמני, כמה זמן אני גר פה? 100 שנה, 110 שנים, 120 שנה, כמה שהקדוש ברוך הוא קוצב לכל אחד ואחד. אחרי זה מה? אחרי זה הכל הולך למעלה. אדם מכין את עצמו לקראת חיי נצח. לכן אומר אברהם אבינו, כל מי שקבור במערת המכפלה הוא קבור במאה, בבית ועלייה. מה זה בית ועלייה? במקום שבו אתה חי בבית, אבל כל המחשבה שלך על מה? על העלייה. אני מתפלל כדי לשלוח את ה-18 למעלה. אני מתפלל כדי לשלוח את השיעור למעלה. אני לומד כדי לשלוח שיעור למעלה. אני אומר אומן ישמר אבו כדי לשלוח אותו למעלה. אז כל מה שאני עושה בבית עבור בזה, עבור העלייה. זה מה שרצה אברהם אבינו להשריש בהם, וזה הרעיון של מערת המכפלה. כותב הרד"ל, רבי דוד לוריה, בביאורו שם על הפרקי דרבי אליעזר בפרק חף, אומר, אתה יודע למה אברהם אבינו, למה אדם הראשון חפר קבר? אומר, למה הוא חפר את הקבר הזה? אומר הרד"ל, א', כדי להזכיר לו יום המיטה, כדי שכל הזמן יזכור את יום המיטה, כדי שיהיה לו כל הזמן מול העיניים. דבר נוסף הוא אומר, אתה יודע למה הוא בנה את זה? בגלל סיבה אחת, הסיבה הנוספת כדי להשריש בנו את האמונה בתחיית המתים. וזהו רצה גם אדם הראשון, פירוש הדבר, שכשראה אברהם אבינו את מערת המכפלה, הוא הבין שמה? שהמערה הזאת נועדה, כמו שאומר הרד"ל, להזכיר לו יום המיטה מחד גיסה, ומאידך גיסה, המערה הזאת נועדה להשריש בנו עניין תחיית המתים. אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא של המלבים, נחזור בחזרה לשיעור בפרשת שבוע שעבר,
ונסגור גם את הפינה הזאת שנמשיך בו בעזרת השם גם בשבוע הבא. תראו עד כמה הדבר הזה נפלא. מה שאני אומר עכשיו זה מתורתו ומשנתו של רבי צדוק הכהן מלובלין בפרשת השבוע פרי צדיק חיי שרה עוד ב'. אני רק אומר קטע קצר מהדברים שלו, הקטע היותר רחב נשאיר את זה לשנים הבאות. הרעיון שלו הוא נשגב, זה לא שלו, הוא מביא את זה מרבותיו, הרב הקודש מלובלין, בשמו הוא מביא את זה. אני רק רוצה לקחת משם נקודה אחת עם כמה תוספות שראיתי במפרשים. כן, כן. נו, זה בדיוק אנחנו הולכים עכשיו לענות. אז זה בדיוק הנקודה שאנחנו הולכים לדבר עכשיו. למה הוא חיכה 38 שנה כדי לקנות? יכל לקנות את זה קודם, בעיקר ששרה אמנו ביקשה ממנו לקנות את השדה. אז זה בדיוק אנחנו הולכים לדבר. רבותיי, כדי לסגור את הקצוות, בואו נעשה מה שנקרא במהירות שחזור למה שדיברנו בשבוע שעבר. אברהם אבינו אומר לו, הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת. למה? שואל הזוהר, למה כתוב האלוקים נישא את אברהם? היה צריך לומר והאלוקים נישא את יצחק. למה? כי הניסיון של יצחק הוא יותר גדול. אברהם אבינו הולך לשחוט, חוזר הביתה. מי שהולך להישחט מזה, יצחק אבינו. אז למה כתוב האלוקים נישא את אברהם? היה צריך לומר, האלוקים נישא את יצחק. או, והאלוקים נישא את אברהם ואת יצחק. למה כתוב האלוקים נישא את יצחק? אומר את אברהם, אומר הזוהר הקדוש, הניסיון היה לאברהם אבינו, לפי שראה הקדוש ברוך הוא שמידתו של אברהם מהי? חסד. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה רוצה להיות שלם, יתהלך לפניי ויהיה תמים. מה זה תמים? אומר התרגום, שלם. אתה רוצה להיות שלם, אחד שכל כולו בעל חסד לא יכול להיות שלם. שלם, מה זה? תערובת של חסד ביחד עם גבורה. מי הגיע לשלמות המקסימלית של חסד וגבורה? מי זה? יעקב אבינו. לכן אנחנו אומרים רחמנה איתקרלן זה חוסי די יעקב שלמה, יעקב השלם. למה הוא שלם? כי היה בו גם חסד וגם גבורה בחצי חצי במדויק. זה השלמות הרצויה. אברהם אבינו היה 100% חסד, 100% חסד. אם אברהם אבינו רוצה להיות שלם, מה הוא צריך להכניס לתוכו? מידת הגבורה. והאלוקים ניסה את אברהם, אומר הזוהר הקדוש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להכניס בך מידת הדין. מידת הדין זה מידה של אלוקים. הניסיון הראשון של אברהם אבינו היה ברחמים, ויאמר אביה אל אברהם, לך לך מארצך. הניסיון האחרון של אברהם, והאלוקים ניסה את אברהם. מה זה והאלוקים? זה מידת הדין. עד כאן הזכרנו בשבוע שעבר, אומר הארי בשאר הפסוקים, לכן שואל יצחק אבינו את אבא שלו, אבא, אתה השוחט? ויאמר יצחק אל אברהם אבי, ויאמר אבי, זה נכון שאתה הולך לשחוט אותי? איך אתה יכול לשחוט אותי? מה המידה שלך? חסד. אתה יכול לשחוט אותי? חסד יכול לשחוט אותי? מה אמר לו הקדוש, מה אמר לו אבא שלו? ויאמר, הנני בני, עכשיו אני לא מידת החסד, עכשיו המידה שלי מידה של גבורה. הנני בני, קיבלתי את מידת הגבורה. וילכו שניהם יחדיו. מה זה שניהם יחדיו? הבאנו בשבוע שעבר. מה זה שניהם יחדיו? חסד ביחד עם גבורה. יופי, זה מה שהבאנו בשבוע שעבר. רבותיי, שניהם יחדיו, שין שמאל זה גבורה, ימין זה חסד, הולכים ביחד. הסברנו על פי זה בקיצור, לא נאריך את הכל. ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. שאלנו מה כתוב ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים? בטח מהשמיים, איפה יקרא לו? לא מהשמיים. אז למה כתוב ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים? מה יש בשמיים? ויקרא אלוקים לרקיע השמיים. מה זה שמיים? ששם יש במים. יופי. אז לכן קרא לו מן השמיים, כי אברהם אבינו עכשיו, מה יש לו? יש לו גם מידה של אש ומים. אומר לו המלאך, מה המידה שלך? ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים, עכשיו קיבלת תערובת של אש ומים. יופי. אז אברהם אבינו חוזר בחזרה מהקידה, יש לו תערובת של אש ומים, ועל פי זה גם הסברנו על מיכאל המלאך, שמיכאל עד עכשיו היה מים, ועכשיו מיכאל נהיה תערובת של אש ומים. כל זה דיברנו בשבוע שעבר, דברים ידועים. עד כאן סיכום קצרצר למה שדיברנו בשבוע שעבר. בא רבי צדוק הכהן מלובלין, פרשת השבוע, הוא שמע מרבותיו שישנם, כמו שיש לנו שבע ספירות בקדושה, ישנם שבע ספירות בטומאה. כמו שנאמר בפסוק, זה לעומת זה עשה אלוקים. כמו שיש לך שבע ספירות בקדושה, ומה הם הספירות? חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, ככה יש שבע
כוחות לטומאה בצד השני. טוב, אנחנו לא הולכים עכשיו לדבר על ספירות, אני רק רוצה לקחת שניים. השניים הראשונים זה חסד וגבורה. מי כנגדם באומות? כנגדם באומות, כנען הוא כנגד חסד, והאומה שנקראת חיתי היא כנגד הגבורה. כנען זה מידה של חסד. ידוע לכולם שבעריות נאמר בפרשת אחרמות, איך קוראים לעריות? חסד הוא. אומרת התורה, כמעשה ארץ מצרים וכמעשה ארץ כנען לא תעשו. למה לא תעשו? כי המידה שלהם מים, הם רודפים אחרי העריות. אז הפך החסד של קדושה. אברהם אבינו המידה שלו הייתה חסד בלי גבול, אבל בנושא של העריות אברהם אבינו היה גדור באופן נפלא. כמו שכתוב בגמרא בבבא בתרא, אומרת הגמרא, שאמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, הוא אמר שהוא לא יסתכל על בתולה. אומרת הגמרא, אפרה לפומי דאיוב, הוא על בתולה יסתכל. אברהם אפילו בדידי לא יסתכל. הוא אומר לשרה אימנו, אחרי כמה שנים שהם נשואים, בן פורת יוסף, 50 שנות נשואים, הוא אומר לה, הנה נידעתי כי אישה יפת מראית. אחרי 50 שנה, פתאום הוא רואה שהיא יפה, כי הם עברו על הנער והוא ראה אותה. רבותיי, פלא מופלא. אז החסד של אברהם אבינו הוא חסד אמיתי, לתת לאחרים, לא בהרייס. אצל כנען זה בדיוק להפך. מה אמר כנען לילדים שלו? אהבו את הזימה, אהבו את הגזל, זה המידה של כנען. אז כנען זה הפך החסד של הקדושה, זה החסד של הטומאה. רבותיי, יש מידת הגבורה. של מי מידת הגבורה? למי שייכת? מה זה גבורה? וישבע בפחד אביו יצחק. מה המידה של יצחק אבינו? פחד. זה המידה שלו. גבור איזה פחד. פחד אלוקים. זה המידה שלו. רבותיי, אם המידה זה פחד, בני חטא שכתובים כאן בפרשה, זה האומה שנקראת חיתי. וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני והחיתי. מה זה חיתי? אומר רבי צדוק, האומה של בני חטא היא כנגד הגבורה בקדושה, היא הגבורה דטומאה. זה הגבורה של טומאה. המילה חיתי זה מלשון פחד. כמו שנאמר, ותהי חיטת אלוקים על המקום ההוא. פירוש הדבר, פחד. נכון? זה הפשט הוא יירה. היירה באה מצד, אני פוחד. זה המילה חיתי, פחד. אומר רבי צדוק בשם רבותיו, כמו שיש גבורה בקדושה, זה יצחק אבינו, יש גבורה בטומאה. מי זה? בני חטא. רבותיי, אפשר להרחיב בזה הרבה, אבל אין לנו את הזמן. צריכים גם ליישב למה גם שרה נקראת חיתית ולמה אברהם נקרא אמורי, המון דברים, למה דיוטות נשפחו 10 פעמים נחת כנגד 10 הדיברות, דברים נפלאים ועמוקים. אבל רק דבר אחד אני רוצה להוציא מכאן. אברהם אבינו מאוד רוצה לקנות את מערת המכפלה, אבל אתם יודעים בידיים של מי נמצאת מערת המכפלה? בידיים של מי? מי מחזיק בה? עפרון החיתי. היא נמצאת בשליטה של החיתים. מי זה החיתים? מה המידה שלהם? גבורה. אברהם אבינו מידתו מה? חסד. חסד לא יכול לקנות גבורה. חסד לא יכול להכניע את הגבורה. כדי להכניע את הגבורה, מה צריך אברהם אבינו? שיהיה לו מידת הגבורה. אברהם אבינו נמצא אצל המלאכים, מארח אותם ושוחט עבורם 3 פרים כדי לתת לכל אחד לשון בחרדל. יש לך הטבה של חסד יותר גדולה מזו? יש לך הטבה יותר גדולה מזו? לקחת פרים ולשחוט אותם כדי לתת מה? לתת ל3 ערבים 3 לשונות בחרדל. אומר הקדוש ברוך הוא בשעת המעשה הזה, אברהם אבינו בו, אתה צריך לרדוף אחרי פר. מה זה פר? הזכרנו בשבוע שעבר שפר מסמל גבורה, דינים. נכון? יש פר דינים, כך כותב הארי, ולכן תוקעים בשו פר. למה? כדי לדחות את 280 הדינים ולהפוך אותם לדבש. כך כותב הארי הקדוש בשער הכוונות, שדבש בגימטריה שו 306. ראה הקדוש ברוך הוא שאברהם אבינו יש לו מידת החסד ללא גבול או ללא שיעור. מה הוא עשה? לקח פר, והפר הזה ברח לאיפה? למערת המכפלה. שאלנו למה? התשובה פשוטה מאוד. הראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו את מערת המכפלה. מערת המכפלה נמצאת בשליטה של מי? של בני חטא. חטא מהעמידה שלהם? גבורה דטומאה. כדי להוציא את זה, צריכים לבוא עם גבורה דקדושה. מי יכול להוציא את זה מהידיים שלהם? או שיבוא יצחק אבינו, שהוא מידת הגבורה ויקנה את זה, או שאברהם אבינו יקנה את זה. איך אברהם אבינו יקנה את זה? הוא כולו חסד.
אז מה צריך לעשות? הוא צריך להכניס לעצמו את מידת הגבורה. מראה לה הקדוש ברוך הוא פער שהוא מידת הגבורה, והוא רץ אל מערת המכפלה, לרמוז לו שמה? שכדי לקנות את המקום הזה, מה צריך להיות? מידת הגבורה, זה מה שצריך להיות. אם תהיה גבורה, תוכל לקחת את המקום הזה. לכן, אומרים לנו חז"ל, כשאברהם אבינו הלך לעקדה, הוא חזר בחזרה, וילכו שניהם יחדיו. עכשיו יתערב בו גם מידת הגבורה. אומרים חז"ל, ויבוא אברום מהיכן בא? אומרים חז"ל, אתה יודע מאיפה הוא בא? מהר המוריה. מה אתה מספר לי שהוא בא מהר המוריה? כי עד עכשיו המידה שלו הייתה חסד. ועם המידה שלו חסד, הוא לא יכול לקנות את מערת המכפלה. אבל עכשיו מה המידה שלו? גבורה. עכשיו הוא יכול ללכת לקנות את מערת המכפלה. לכן אומרת אברהם, ויבוא אברום, עכשיו אחרי שאברהם אבינו הגיע מהר המוריה והתערב בתוכו גם מידה של גבורה, עכשיו אברהם אבינו יכול ללכת לרכוש את מערת המכפלה. למדנו בקיצור נמרץ את הסודות התמונים ברכישת מערת המכפלה, ולמה אברהם צריך לבוא מהעקדה ושרה אמנו צריכה לחכות 38 שנים עד שהוא קונה לה. למה אישה צריכה לבקש 38 שנים לקנות לה מתנה ואתה לא קונה לה? כי אי אפשר להוציא בכוח החסד, אי אפשר להוציא החוצה את מערת המכפלה שנמצאת בשליטת הגבורה. כשאברהם אבינו הלך לעקדה ולקח לשליטה שלו את מידת הגבורה דקדושה, יכל אברהם אבינו להתגבר על בני חטא. חז"ל אומרים שהיו מזכירים בכל פעם את זכות ישני חברון, והיו שואלים אם הפציע האור עד שבחברון, יהי רצון שזכותם של ישני חברון תעמוד לנו בעזרת השם, להתברך בכל מילי דמיטב, ונזכה בעזרת השם, שבת מברכים חודש כסלו, כולם נזכה בעזרת השם לחודש טוב ומבורך, ובעזרת השם נזכה לבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.